גבירותיי ורבותיי, אנחנו עדים כאן למחזה מחריד של הטרדה מינית בכפייה. הבוס פשוט מכריח את העובדת לנשק אותו צרפתית. פשוט מכריח. זו עדות מצמררת שאין כדוגמתה. פשוט עדות, עדות מזוויה. שימו לב לפה של הבוס. עכשיו הוא אומר לה שהוא אוהב אותה, אבל הוא לא יעזוב את אשתו. ככה משה קצב, חיים רמון ומעיין קינן. כמה טוב זה. יש כל מיני תחרות, וזה גדל להציג לי, מה זה קדם, אי שזה... למה כואב לי, זה מה זה...